חיים, נשיא וקטור אוניברסיטה, חיים טייטנבאום, שהוא לא נמצא כרגע, שימון אוחיון, שנעדר משום מה מהימים נעדרו, ואנחנו נמשיך את הדיון. גבירותיי ורבותיי, אני רוצה לשתף אתכם בחוויות, היסטוריה קצרה של התקופה של תחילת עלייה של שנות ה-60 וה-70 של יהודי גיאורגיה, שאנחנו היינו במרכז העניינים, אבא, נקלענו מעל כורחנו לדבר הזה. אחרי מלחמת ששת הימים, המלחמה ההירואית שזעזע את כל העולם ועורר את כל יהודי שבעולם אשר את תפילותיו שהוא מתפלל יום יום, בונה ירושלים וחזרה לציון מתגשם מול עינינו, גם אנחנו אחרי שלושה אחים שעלו מקולאשי והתחילו לשלוח מכתבים על ויזות ליציאת יהודים. אבא שלי היה מקורב גם כן לאותה משפחה וקיבלנו ויזה 1968, שמחנו מאוד, אנחנו בדרך לישראל. ב-1968 קרה דבר שאנחנו חווים את הדוב הרוסי שהתעורר עוד פעם מול אוקראינה, ראינו את זה עוד באוגוסט 1968 פלישה לצ'כוסלובקיה. אנחנו קיבלנו את הוויזה, אחז באנו פחד גדול, כי היות והגשנו כבר בקשה, איך הסובייטים יפרשו את המכתב, אם אנחנו בוגדים, אם אנחנו לא נאמנים לברית המועצות. אנחנו באותו זמן אחים סטודנטים, חלקם עדיין בבית ספר, חלקם קטנים יותר גדולים. הגשנו את הבקשה, כבר הייתה בפנים, אמרנו אין לנו איפה לחכות הבקשה, וגם האמת היא, הייתה די לויאליות לקבלת היתרי ויזות ליציאה לישראל. באותם שנים גברו מאוד את הבקשות לעלייה לישראל, ובלחץ מדינות ערב שדרשו להפסיק את העלייה, שאנחנו מספקים נשק, ברית המועצות מספק להם נשק, ואנחנו מדענים מגיעים עם ההשכלה מברית המועצות, דשו ואנחנו נקלטנו באמצע. זאת הייתה חוויה שקשה לשכוח בחיים, ובאמת ההיסטוריה, מה שנעשתה מהדבר הזה, זה באמת, זה לא יסולא בפז. אז אני רוצה להקריא לכם חלק מהקטעים שגולדה מאיר הקריאה את מצב האוצר. אז למה זה לא עבור את זה? לא עולה, בצבא מנורא של מבקשי העלייה, נקד שבי מצהל מסוכן. הוא נסע למוסקבה, התגנב לשנים מטרועס, והיא איך בטוחה את העצום. ופטריציה, דאוגרום לברס, מצ'ו מסקרט ולברס, אלא מנסיעה מנסקים זמן. ופטריציה, מי אני ג'מאס, סול פסול, סול פלבי אני, תאוס פלו מוקלטיס, סטטוס. אני רוצה להגיד אותם, אני רוצה טעים לדלג בדקות, דקה, 2:52, 2:59, זה לא מראה לי את זה. אין בעיה. אני אדלג. עושה בסך גדול אותו דבר. ולסת חרור, בדיוק, יתים חילה, עורת חריר עמלך עשון לבודה, וחורת עמלך דאות ידית, כמו כס עמלך שקרה בירי בודה. ויש כל אחרי, כמובן, גם בשעה מודד יום לצערי למוסקו, שהאם צריך לי, אתה עמוד לבודה, זה חיים פקלו. שנה, יוכו, יסתי, יחליקה, דרום, דבר לקרוא, שבת יקו, פה שבת יקו, האם צריך לקרוא, כל הוא קודם לזה, עד שבת יקו, גם יקו אלינו, כמו יקצן שאתה עמודה, אני לא סתרים לי, אני עוד השבת יקו.
זה אחד החוויות הקטנות של ההתנהלות של ה-18, האבא למעשה, שגורל של 18 משפחות היה בידיים שלו, היה צריך להיכנס לשגרירות הולנד ולמסור את המכתב. להיכנס לשגרירות הולנד במוסקבה זה לא דבר מה בכך, אי אפשר להיכנס. אבל מה שקרה, האליבי שהוא הכין, זה שהתוקף של הוויזה נגמרה, וכדי להאריך את הוויזה היה צריך להיכנס לשגרירות. יחד עם זאת הוא הצטייד עם המכתב, והצליח בדרך לא דרך להגיע לשערי השגרירות ולמסור את המכתב לשגרירות. ההמשך ידוע. בעצם כתיבת המכתב, שאת ההיסטוריה בקצה המזלג ביטא את זה היטב שגרירנו באו"ם יוסף תקועה, שמדינת ישראל התברכה בשתי מכתבים חשובים מאוד. אחד מגילת העצמאות, ואחד מכתב של 18 המשפחות. לצוות ליד הדברים הגדולים האלה, שאנחנו זכינו להיות חלק מההיסטוריה הזאת, זה דבר מדהים. הדבר המדהים עוד יותר, שאנחנו יציאת מצרים של ימינו, אנחנו כל פסח חוגגים את זה, כל כך סימבולי, שאת ברית המועצות אנחנו עזרנו ערב פסח. הגענו לוינה, ליל סדר עשינו בוינה, וכדי לעלות לישראל פסח שני, זאת אומרת, ליל שני של גלויות, אנחנו לא יכולים, כי אנחנו שומרים חג ולא יכולים לנסוע. אז קיבלו היתר לקבל אזרחות ישראל, בעודנו בוינה, ועל ידי שאנחנו אזרחים ישראלים כבר, אין לנו כבר חג שני, והצלחנו כך לעלות לישראל בחג ממש יציאת מצרים. אז אנחנו נדלג קצת על המכתב של גולדה, את הכתיבה שגולדה מאיר הקריאה את המכתב על במת הכנסת, זה דבר כל כך נדיר בהיסטוריה הדבר הזה. אז ברשותכם דקה. העצומה הגיעה לאו"ם ממשלת ישראל. גולדה מאיר הביאה את תוכנה לידיעת הכנסת והציבור. הגיע שבילי שנפטר חודש אחרי עלייתו ארצה, לא זכה לשמוע את דברי השם האלה. עוד יש תקומנים מתוכנן. גם לשנות במדינה הזאת, ובתוכה מיליונים, מיליונים. ונקטר את ההיסטוריה הזאת, שבין אלה ששרדו את הדרך לנס הזה, היו גם יהודי גרוזיה. ההיסטוריה טרם נכתבה, בזיכרונות מן הימים הראשונים בארץ נותרה דווקא תחושת עלבון. היהדות בגרוזיה באה מהקשר של רומאים לאחים. פה יקבלו אותנו, אולי לא יהיה לחם, אבל יהיה אהבה. אני חושב שהם הביאו את התרבות, שהביאו את היהדות, שבאה בשביל לקבל את התרבות, בשביל לקבל את הדירה ואת התרבות, וכל זה, כל מה שמעניין. ולמעשה זה הביא להתנדות מאוד מאוד גדולה. הדירות החדשות והמכוניות עם המספר עליו. אז רציתי, זה למעשה הסמל וההתלהבות ואולפנים שאנחנו הקמנו עוד בידינו בברית המועצות בזמן התקופה של שנה וחצי שאנחנו היינו בבית, הקמנו אולפן, לימדנו עברית, היה לנו ספר אלף מילים, היה לנו שידורי כל ישראל שהיה נקלט יפה בגרוזיה, למדנו את הזמנים, הווה, עתיד, עפר, והקמנו ממש כיתות ולימדנו אותם. וכמובן, אנחנו כולנו יודעים, אבל הקהל הישראלי לא ידע על השאיפה האמיתית שלנו. לא באנו לחפש, לא באנו כפליטים, לא באנו לקבץ נדבות. וכי הדבר הזה כתוב במפורש במכתב, שכן אין לנו דורשים הרבה, רק שיניחו לנו לצאת אל ארץ אבותינו. זאת הייתה השאיפה, וברוך השם שזכינו. היום אנחנו יכולים להתדיין ולדרוש, שנזכה את היהדות של ימינו, ברוך השם רואים את הפרופסורים, את הדוקטורים ואת הדור הצעיר שתורם בכל תחומי, תחומי בישראל, בכל תחום בישראל, זאת הגאווה שלנו. שנזכה
לציון וגאולה שלמה בניית את המקדש אמן.